ברוכים הבאים לתוכנית המומחים לפוקר. חבלו נא את מומחינו המדויק ביותר, תומר ספורטה. אוקיי, אני אקח קפיסת קלפים. אוקיי. אני חוצה אותה לחצי. חצי אחד עם קשקושים, קבועים, שזה לא יהיה. חצי אחד עם מס. כאילו, סליחה. עכשיו תראה, אתה רואה? זה שונה בין אתה פשוט תעשה ככה. שזה כאילו מכניס קלף בין קלף, וזה מערבב את כולם. עכשיו אני עושה ככה. אוקיי. איך עושים ככה? ככה עושים. אני מעביר מן צד שני. מהיד הזה, מהיד הזאתי. זה חסום. ליד הזאתי. באותו זמן. תראה, מפה זה עובר לפה. שים לב. איי. אתה אמור לדלג, אוקיי. עכשיו אני מתחיל במשחק. אוקיי. לא, אני קודם כל צריך לחלק. לחלק קלפים. זה מה שקורה שמשחקים עם דתי. אוקיי. עכשיו אני מחלק לכל אחד. אני מחלק לכל אחד קלף. שתי קלפים, אוקיי? אוקיי. אחד לי. אחד לך. תן לי. אוקיי. וזה היה נשאר לי. עכשיו בוא נתחיל במשחק. הימור התחלתי לכל אחד. ברור. לא, זה הימור התחלתי. זה הימור התחלתי שלי. זה הימור התחלתי. נראה לי יש לך מדברות שכיף. זה הימור התחלתי של כל אחד. כולם נפרוס את הקלפים. כולם נפרוס את הקלפים שלהם. רגע. אני מביא אמריקה. אני קלפים. ואני ריח זה שתיים. לי יש פה גרפים. אני יכול להמר על הפעם שלך. כן? פעם שלך. אני מפגד, הוא חובר לראש. אני פרשתי ומעלה בשלוש. פרשתי מעלה בקוביה. אין. אני ניצחתי? יש לי מעל. אבל לא ראינו קלפים. קטנה מדי. בוא נזרוק שיטוי לראש. אני קיבלתי הכל. אותי קלפים ושרפו. ניצחתי. ג'יבלי תשמור לי את הכל. טוב לי. זה שלי. אוקיי, מתחלקים מחדש. עכשיו, כשיש לך את הבעת הפוקר, אם הוא מתחלתי זה עולים. ציברי תמשיך. עוד בנקודיה. אני מגיע לאורי. שלא יצא. על הראש שלי. יש לך אס, זה יכול להיות קלף גבוה יותר, או קלף אחד. אני
מקרה פורש, כי זה 1-1 מצידי. אם יש לי 7-7, זה זוג 7. תציג יכול את השבע מודק. טסטי, כמה בדובן. עכשיו. לי יש 7-7. אני אומר לך, אגיד לכם. אני פוסל 1 ושם 3. 9-9-6. במקרה כזה יש לי רביע. אני שם 3 שחורים. ופורש. אז אתה הראש שלי, פיצר. אני שם את הראש שלי. אני שם את המסכה שלי אליך. יש לי זעקה. יאללה, לא. אני מהמר ופורש. מישהו בא איתי? אני רוצה כחולה. אני בעבר הכל טובה. זה פתרון טוב. בעבר הכל טובה. זה בטעם מדרבן. כל טובה, ביי. אוקיי. אין בעיה. שימו לב לחוויית הקלפים הנהדרת. שחקו פוקר וקנו את ספרי. Yeah.